זהו קסם, האדומים והשחורים. לקסם זה אני צריך מתנדב או מתנדבת? אני... כן, את. אוקיי. אני אצטרך קלף אחד אדום, וקלף אחד, לא משנה, שחור, נגיד, אש שלנו, חמוד. את תגידי לי אדום או שחור. אוקיי. אני אוציא קודם כל פעם 2 או 3 או 1 או 2, 3 קלפים, ואת תגידי איפה לשים אותם, באדום או בשחור. אוקיי. בסדר? אדום או שחור? שחור. שחור, בסדר. פעם 2. שחור. שחור. אדום. שחור. אדום. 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 שחור. אדום. אדום. שחור. שחור. עכשיו אני אחליף את החפישות. זה היה חפישה שחורה, וזו הייתה חפישה אדומה. נכון. אני אשים חפישה אדומה. עכשיו אני אשנה את זה. זה יהיה חפישה אדומה, וזה יהיה חפישה שחורה. אוקיי. בסדר? אז עכשיו... להמשיך ככה? כן, אותו דבר. שחור. עכשיו זה שחור. אדום. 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 שחור. שחור. אדום. אדום. שחור. שחור. אדום. עכשיו, את יכולת לאמור לי לשים פה את הקלף הזה שמה ואת הקלף הזה שמה, ואת החלטת איפה לשים שחור או איפה לשים אדום. נכון. מה שיצא הוא שכל האדומים, אמרת שכל האדומים יהיו ביחד. תראה. כל האדומים. כן. כל האדומים יהיו ביחד, ואז כל השחורים יהיו ביחד, ואז בחפיסה הזאת בדיוק אותו דבר קרה. כל האדומים, השחורים יהיו ביחד, וכל האדומים יהיו ביחד. יפה יפה. כל הכבוד.